דמאסק, פתח שם בית לקירוב רחוקים. אין לקדוש ברוך הוא יותר נחת מלראות את בניו האהובים שווים. אמרו לי, לך לצמתים, תחלק ספרונים, תרקוד בכבישים. זה ממש גוואלד לראות את כולם פתאום מחייכים. אמרו לי, בוא עם גיטרה, הדלקנו נרות, יושבים ושרים נגונים. זה צו השעה, זה מה שהדור צריך, חוויות וריגושים. אמרתי להם, אשריכם, מלאכת קודש, כל מעשיכם, הרבה שליחים למקום, בטוחני שתמצאו את האיש הנכון. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. נכון שזה וזה דברי אלוקים חיים, בצבא חזק צריכים את כל סוגי החיילים. אבל אני קבעתי את מושבי בבית המדרש הישן. אוהב אני לטייל לאורכה לרוחבה של ארץ ישראל. אווירה מחכים, פירותיה מתוקים, וזה סימן לבוא הגואל. אבל אם תחפשו אותי, אל תרחיקו נדוד, אני בסביבה, אין כל חדש. פה אשב, כי הביתיה, אני כאן בבית המדרש. ביקשו שאספר את סיפורי האישי, את דרכי אל עולם המצוות. לא קפצתי ממסוק, לא ברחתי מהשבי, היו להם ציפיות. אבל אני מוכן לזמר, לספר את כל העליות והירידות שעוברות עליי כל יום פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. נכון שזה וזה דברי אלוקים חיים, בצבא חזק צריכים את כל סוגי החיילים. אבל אני קבעתי את מושבי בבית המדרש הישן. כל יום אני נרגש, כל פעם מחדש, כשאל מקומי הקבוע ניגש פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש. אבל אני קבעתי את מושבי פה בבית המדרש.